ערב טוב, ברוכים הבאים לכינוס תורה. הנושא הערב הוא סקייה ועצת הכוכבים לשיטת אדמו"ר הזקן. אנחנו נראה דברים לא ידועים, יש כמה דברים פה מחודשים. בסך הכל נחלק את כל העניין לכ7 נושאים, ואנחנו נתחיל עם סוגיה בפסחים. הגמרא בפסחים, בפרק מי שהיה, מדברת על המושג של דרך רחוקה. הרי ידוע ככה מפרשת בעלותך, שמי שנמצא בערב פסח בדרך רחוקה, אז אנחנו נסביר את הסוגיה לפי הרמב"ם. אפשר להסביר גם לפי שיטת רש"י, אבל טוב, נתרכז ככה בשיטה אחת. הרי מי שנמצא, אומרת התורה בפרשת בעלותך, בדרך רחוקה, טמא, או מי שנמצא בדרך רחוקה בערב פסח, פטור מפסח ראשון ועושה פסח שני. מהי דרך רחוקה? זה לשיטת הרמב"ם, מי שנמצא בדרך, אותה דרך רחוקה שאנחנו תכף נגדיר, בזריחה של ערב פסח, והמרחק זה מרחק שבדרך הליכה של אדם בינוני, אין סיכוי שיגיע עד חצות לירושלים, אז פשוט הוא פטור מפסח ראשון ויעשה פסח שני. לשיטת רש"י זה טיפה שונה, זה מי שנמצא בחצות של ערב פסח, באותו מרחק ולא יוכל להגיע עד הזריחה. לאחר שאנחנו מדברים על הימים השווים, אז בכל מקרה מזריחת שקיעה יש 12 שעות, אז מדובר ב6 שעות, מרחק הליכה של 6 שעות, רק שצריך להגדיר באמת בגמרא, מה זה מרחק הליכה של 6 שעות? כי הרי אנחנו נראה כמה דעות, ובעצם הדעות, אין מחלוקת במציאות, המחלוקת היא איזה אדם הוא האדם הבינוני שאנחנו באמת ניקח כדי להגדיר את הדרך הרחוקה. בא רבי עקיבא ואומר לנו שממודיעין ועד ירושלים זו הדרך הרחוקה. רק שטוב, צריך באמת להבין מה זה מודיעין, ובאו לה ואומר שממודיעין עד ירושלים מרחק של 15 מיל, באה הגמרא ואומרת שזו גם דת רבא בר חנא בשם רבי יוחנן, ומכאן אנחנו כבר יכולים לעשות הרבה דברים. אם אתם מסתכלים ככה בחוברת, אז כשבאה הגמרא ומביאה את השיטה של רבא בר חנא בשם רבי יוחנן, אז היא אומרת דבר כזה, שמעלות השחר ועד הזריחה יש מרחק של 5 מיל. מרחק הליכה של אדם בינוני של 5 מיל. מהזריחה עד השקיעה, מרחק הליכה של 30 מיל, ואז אותם 15 זה החצי של אותם 30, ולכן זה כדעת אולה, ומהשקיעה עד צאת הכוכבים עוד 5 מיל, סך הכל 10 פרסאות, פרסה זה 4 מיל, מרחק הליכה של 40 מיל, מעמוד השחר ועד צאת הכוכבים. אז נזכור, מעמוד השחר עד הזריחה 5, מהזריחה עד השקיעה 30, מהשקיעה עד צאת הכוכבים עוד 5. והנתון הזה הוא נתון מאוד מאוד חשוב, כי ממש מתמטיקה פשוטה של כיתה ד', אז אפשר כבר לדעת, הרי תמיד יש לנו באותם הימים שאנחנו צריכים ללכת לישון ככה בעלות השחר, כשאנחנו לא ישנים בלילה, כן, בשנה רבה ושבועות, כן, כל אותם הימים, אז תמיד אנחנו שואלים את עצמנו מתי עלות השחר, ואנחנו יודעים שיש כמה שיטות, 120 דקות לפני הזריחה, 62 דקות, 90 דקות, אז איך מגיעים באמת לאותם הדברים? אז תראו, אם באמת בימים השווים, זאת אומרת ימים שמהזריחה עד השקיעה, כן, הרי יש לי 12 שעות, כן, בימים השווים. 12 שעות של לילה, 12 שעות של יום. ואם ב-12 השעות האלה בן אדם בינוני עושה מרחק הליכה של 30 מיל, אז מיל אחד, כן, אני מחלק 30 מיל ל-30, אז מיל אחד זה ב-12 שעות לחלק ל-30, 12 לחלק ל-30, 4 כפול 3 ל-12, זה 0.4. 0.4 שעה, זה הזמן הליכה של מיל לאדם בינוני. מה זה 40% של שעה, אני מכפיל ב-60 דקות, זה 24 דקות. זאת אומרת, לפי השיטה הראשונה, שיטת תולה, שהיא שיטת רבא בר חנא בשם רבי יוחנן, בן אדם בינוני הולך מיל ב-24 דקות. אבל לפי אותה שיטה, אתם זוכרים אותה, 5.35. עמוד השחר הוא מרחק של 5 מיל לפני הזריחה, 5 כפול 24 דקות, 120, זאת אומרת שעתיים.
לשיטה הראשונה, עלות השחר היא שעתיים לפני הזריחה. באה הגמרא ודוחה את שיטת תולה. דוחה את שיטת תולה, הרי אולי היה המורה, והיא מביאה איזה ברייתא, רבי יהודה אומר, לפי רבי יהודה זה לא ייתכן. הרי לפי רבי יהודה, מהזריחה, מעלות השחר עד הזריחה, אין 5 מיל, אלא מרחק הליכה של 4 מיל. אז זה כבר דוחה תולה. ושם בגמרא, איך שהדברים מנוסחים, אפשר להבין אותם בשני אופנים. כי כשהגמרא מביאה את דעת רבי יהודה, אז היא אומרת שהיום השלם זה 10 פרסאות, כאשר מעלות השחר עד הזריחה יש 4 מיל, ומהשקיעה עד צאת הכוכבים 4 מיל. אבל מה זה היום השלם הזה? האם זה מעלות השחר עד צאת הכוכבים, או מהזריחה עד השקיעה? בזה באמת נחלקו ראשונים, שיטת רבנו חננאל ורש"י והרמב"ן, זה שה-40 מיל זה כולל הכל, זאת אומרת שיש 4 מיל, 32, 4. מעלות השחר, לפי השיטה הראשונה, בהבנת רבי יהודה, מעלות השחר ועד הזריחה, יש מרחק הליכה של 4 מיל. מהזריחה עד השקיעה, 32 מיל. מהשקיעה ועד צאת הכוכבים, 4. אני אומר 32 כי זה 40, פחות אותם מה-8, 4 ו-4. כן, בסך הכל 4, 32 ו-4 זה 40 מיל. זאת השיטה הראשונה, שיטת רש"י, בהבנת רבי יהודה. אבל יש שיטה שנייה, שיטת הרייבד, ועוד כמה ראשונים, שלא, 40 זה מהזריחה ועד השקיעה. ולכן לפי השיטה השנייה, יש לנו מעלות השחר עד הזריחה 4 מיל. מהזריחה עד השקיעה 40 מיל. ומהשקיעה צאת הכוכבים 4 מיל. עכשיו ננסה לתרגם את אותו תרגיל מתמטי שעשינו לפני כן. להוכיח שהזמן הליכה של מיל זה 24 דקות. ואז הכפלנו ב5. כדי לדעת מתי באמת עלות השחר, כן, הגענו לשעתיים, אז נעשה את אותו התרגיל לשתי השיטות האלה. אז לשיטה שאנחנו ב-4, 62, 4, אז כמה זמן באמת עלות השחר לפני הזריחה, אז נעשה את אותו תרגיל. הרי אותם 32, ההליכה של 32 מיל, אנחנו עושים ב-12 שעות בימים השווים, נכון? ולכן מיל אחד אני מחלק את ה-12 שעות ל-32, ו-12 לחלק ל-32, אפשר לבדוק, זה 0.375. זאת אומרת, 37.5% של שעה. כשאני מכפיל את זה ב-60 דקות, אני מקבל 22.5 דקות. זאת אומרת, לפי השיטה השנייה, שיטת רש"י, מרחק הליכה של אדם בינוני, שוב, זאת לא מחלוקת במציאות, שאחד אומר שאדם בינוני הולך 24 דקות, מיל ב-24 דקות ואחד 22.5. אלא המחלוקת מי הוא האדם הבינוני שאנחנו מדברים עליו, אז אומר רש"י, בהבנתו ככה בשיטת רבי יהודה, זה אדם שהולך במיל 22, כן, עושה מיל ב-22 דקות וחצי. אבל אם אני אשאל עכשיו, ומתי באמת עמוד השחר, אז לאחר שלפי אותה שיטה, מעמוד השחר ועד הזריחה, יש לי מרחק הליכה של 4 מיל, אז 4 כפול 22.5, זה 45 כפול 2, זה 90 דקות. אותם 90 דקות, זה 90 דקות הידועות, שזה שיטת הגרו לפי כמה, שיטת חוק יעקב, בחוק יעקב אפשר להבין שהוא סובר שזה 90, אפשר להבין שהוא סובר שזה 96, נחזור לזה. אבל שיטת האשכנזים בדרך כלל הידועה, אותם 90 דקות, שהרב טיקוצינסקי גם. השיטה השלישית, הרי אמרנו שיש לנו 40, 4. אז אותם 40 מיל זה 12 שעות, אני מחלק את 12 ל-40, 0.3, 0.330% של שעה, כפול 60 דקות, אני מקבל 18 דקות. זאת אומרת, לפי השיטה השנייה, אז באמת מרחק הליכה של מיל זה 18 דקות, 18 דקות כפול 4 כדי לדעת מתי עלות השחר, אז יוצא 72 דקות, וזה אותם 72 דקות ככה ידועות לפסיקה של מרן, השיטה של הרב עובדיה, כן? ידוע שמרחק הליכה של מיל לפי השולחן ערוך זה 18 דקות, כפול 4, 72 דקות. וזאת השיטה הפסיקה בדרך כלל של הרבנים הספרדים. אז מזה אנחנו קיבלנו את ה-90 דקות ואת ה-72 דקות הידועות.
השיטה הראשונה, 120 דקות, באמת זו שיטת אגרח נאה, זו שיטה טיפה תמוהה לכאורה, כי הרי אולי נדחה, אבל טוב, זו שיטה, אפשר באמת לדון. עכשיו, מה שהייתי רוצה איתכם, זה לראות מה שיטת אדמו"ר הזקן, מה סובר אדמו"ר הזקן. האם באמת, מעלות השחר עד הזריחה, הרי צריך להבין, לכאורה, כל השאלות האלה על מתי עלות השחר, כן, כפי שאמרנו לפני כן, שיש פה מחלוקת במי הוא האדם הבינוני, אבל יש מחלוקת סמויה שנייה, שזו באמת המחלוקת. כשאנחנו מדברים על צאת הכוכבים, על מה אנחנו מדברים? כשאנחנו מדברים על עלות השחר, על מה אנחנו מדברים? כי אם אחד אומר זה 72 דקות לפני הזריחה, אחד 90 דקות, אחד 120 דקות. רק שנייה. המציאות האסטרונומית בכל הזמנים האלה היא שונה. אז מה המחלוקת? המחלוקת היא שכשאתה מדבר על צאת הכוכבים, או השווה ערך של צאת כל הכוכבים, אבל בבוקר, זה מאוד קשה ככה להגדיר על מה בדיוק אתה מדבר. זריחה ושקיעה לכאורה, אנחנו נחזור על זה, ולכאורה זה דברים אבסולוטיים. שקיעה מהרגע, כפי שמהר"ם אל-שקר אומר לנו, כן, לא כמו שקיעה אצל האסטרונומים, שזה כשמרכז השמש מתלכד עם האופק, אלא כשהשמש מתחילה להיעלם, זאת הזריחה, או זאת אומרת הזריחה לפני שזה כבר השמש קמה, והשקיעה אחרי שכבר נעלמה. אבל כשאתה מדבר כבר על תופעות אחרות של זמן מה אחרי השקיעה או זמן מה לפני הזריחה, אז הדברים האסטרונומיים שעליהם אתה מדבר, כמות הכוכבים והדברים האלה, זה דברים שבאמת צריך מאוד להגדיר, ואז אתה יכול להבין שיש באמת מחלוקות המוראים, מחלוקות ראשונים, על מה אנחנו מדברים, כן? וזאת הסיבה שבעלות השחר אנחנו מוצאים באמת שיטות שונות. אז לחזור לענייננו, באמת אנחנו רוצים לדעת עכשיו מה שיטת אדמו"ר הזקן בעניין עלות השחר. אז כשאנחנו שורקים את דברי אדמו"ר הזקן, זה מאוד מעניין, כי אנחנו נראה שיש דברים שונים שאמר אדמו"ר הזקן. נתחיל בהלכות תפילה. בהלכות תפילה בסימן פ"ט, אומר אדמו"ר הזקן, אנחנו צריכים לדעת מתי עלות השחר, כי כידוע יש לנו סוגיה במסכת מגילה, שמצוות היום צריך לקיים אותם אחרי הנץ. אבל בדיעבד, אם קיימת בדיעבד או בשעתתך, אם קיימת אותם מעלות השחר, יצאת ידי חובה. זאת אומרת, הליבה באמת היום מתחיל בעלות השחר, גם על זה אנחנו נחזור. ולכן, להלכה מאוד מאוד חשוב לדעת מתי עלות השחר. אומר לנו בסימן פ"ט בהלכות תפילה, נפקא מינה לקראת שמע, אדמו"ר הזקן, שעלות השחר זה זמן הליכה של 4 מיל לפני הזריחה. אז אנחנו כבר רואים שהוא לא מכריע כאולה, אלא כרבי יהודה. כן, זה די פשוט. אולה באמת נתרא, 4 מיל, זאת השיטה. אבל מה לדעת אדמו"ר הזקן, מה הזמן של הילוך מיל? אז בזה באמת יש כמה דעות באדמו"ר הזקן. בסימן קפ"ד, בהלכות ברכת המזון, הרי בברכת המזון, כשאתה אכלת ואתה שבעת ולא בירכת ברכת המזון מיד, אז כל עוד ואתה לא רעב, אתה יכול לברך ברכת המזון, יכול להיות שזה יהיה 2 אחרי שאכלת. אבל אם אתה רעב, בן אדם שאכל לו כדי או באמת, לא יהיה לו לחם, ולכן הוא היה צריך להפסיק לאכול. מיד כשהוא סיים לאכול הוא כבר היה רעב, כן? אז כמה זמן יש לו כדי לברך ברכת המזון? אז זמן הליכה של 4 מיל, ואומר שם אדמו"ר הזקן שהולכים לפי מיל של 18 דקות, כן? בסימן קפ"ד. כך פוסק אדמו"ר הזקן, לכאורה, טוב, זו שיטה מעניינת, כי נראה שזאת לא בדיוק ככה דעת אדמו"ר הזקן בדרך כלל. אבל אפשר להבין, הרי פה מדובר בעניין של אולי ברכה לבטלה, כן? אם אתה מברך וזה כבר מאוחר מדי, והרי מרן בשולחן ערוך פוסק שזמן הילוך מיל זה 18 דקות, אז מאוד סביר להבין שאדמו"ר הזקן לא חולק עליו, הוא לא יחכה 4 פעמים 24 דקות ויאפשר לך לברך ברכת המזון עד הזמן הזה, אלא כמו שמרן פוסק 72 דקות, זה הזמן המקסימלי. זו דת אדמו"ר הזקן, ולכן לדת אדמו"ר הזקן, פה בסימן קפ"ד צו ג', זמן הליכה של מיל זה 18 דקות. אבל במקומות אחרים, אני לא רוצה באמת לעבור על כל המקומות, יש בהלכות שבת, הרי יש מרחק הליכה מקסימלי שאתה יכול לעשות, הרי אתה צריך להכין
להכין את השבת, אז בסימן רמ"ט, אתה רואה שזמן הליכה של מיל לאדמו"ר הזקן פתאום זה 24 דקות. והליבה דאמת, אם אתה רוצה לראות את שיטתו של אדמו"ר הזקן, אז בהלכות פסח, בסימן תנ"ט, שם מדובר על העניין של הבצק שתופח, שמחמיץ. ואז צריך לדעת, באמת יש סוגיה, שאם אתה לש את הבצק, מהבוקר עד הערב, כן? היום אנחנו עושים את הכל תוך 18 דקות, אבל אליבא דאמת, כל עוד ואתה לש את הבצק, אתה יכול ללוש אפילו במשך שעות. אלא מה, אם אתה מפסיק עכשיו ללוש את הבצק, אז הבצק תופח. מתי זה מחמיץ? אז זה מחמיץ אחרי זמן הליכה של מיל. מה זמן הליכה של מיל? אז אומר אדמו"ר הזקן שיש בזה שתי שיטות. הוא מביא את השיטה שזה 18 דקות, הוא מביא את השיטה שזה 24 דקות. הוא אומר שהשיטה העיקרית, זה השיטה של 24 דקות, פה הוא באמת מגלה את דעתו בסוגיה, אבל הוא אומר, הרי מפאת החשיבות של העניין, הרי מדובר באיסור כרת, אז הוא אומר שלהחמיר כשיטה הראשונה זאת גם שיטת בעל השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, ולכן הוא אומר, לא יותר מ-18 דקות להפסיק ללוש, כן, זו דעת אדמו"ר הזקן שם. אבל אתה מבין להלכה ששיטתו אליבא דאמת זה שזמן הליכה של מיל זה 24 דקות, הוא אומר שזו השיטה העיקרית. אז יוצא דבר מאוד מעניין, שאדמו"ר הזקן בסימן פ"ט בהלכות תפילה, הוא אומר שיש 4 מיל מעמוד השחר ועד הזריחה, אבל בהלכות פסח, הוא מדבר איתך על זמן הליכה של מיל, שהוא 24 דקות, 24 כפול 4, כן? יוצא 96 דקות. והרבה מקשים מאיפה ה-96 דקות האלה. הרי ראינו את 3 הדעות בגמרא. יש דעה אחת שאנחנו מגיעים לדעת עולה 120 דקות, דעה אחת שאנחנו מגיעים ל-90 דקות, כן? הבנה אחת ברבי יהודה, הבנת רש"י, רבי חננאל, הרמב"ן. הבנה שנייה שאנחנו מגיעים ל-72 דקות, כן? שזה הרייבד וכך פוסק השולחן ערוך, אבל 96 דקות, כן? איפה זה מופיע? יש לנו הרי סדר הכנסת שבת בסידור תורה אור של אדמו"ר הזקן, שזאת המהדורה האחרונה של אדמו"ר הזקן בכל העניינים האלה של שקיעה ותתי כוכבים. אם רוצים לדעת באמת מה שיטת אדמו"ר הזקן, הרי יש לנו 3 מהדורות של אותה איגרת. מהדורה ראשונה שבשולחן ערוך, ככה הישן בסוף סימן רס"א, אז יש לו איזה איגרת שאנחנו נחזור עליה עוד מעט. לאחר מכן יש מהדורה ראשונה של סדר הכנסת שבת המוכר מסידור תורה אור, ויש לנו את מה שמודפס בסידור תורה אור עבורנו, זאת ההלכה, זאת השורה האחרונה של דברי אדמו"ר הזקן בכל העניינים האלה, ויש שם הרבה דברים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו באמת יכולים ללמוד מדעת אדמו"ר הזקן. אז נעיין שם, נראה באמת מה אומר אדמו"ר הזקן, ואז אם אתם יכולים לראות, נקרא 2 דברים. דבר ראשון, כותב שם אדמו"ר הזקן, שבין השמשות דרבי יהודה שהוא בכדי 5 שעה וחצי 5. אז נחזור על מה זה בין השמשות דרבי יהודה, עוד לא דיברנו על זה, זה מושג ממסכת שבת, לא קשור למה שאמרנו בפסחים, זה זמן הליכה של 3/4 מיל, נראה ככה איך להסתדר עם הסוגיה בפסחים, אבל ניקח את זה בפני עצמו. זמן הליכה של 3/4 מיל, אומר אדמו"ר הזקן שהוא בכדי 5 שעה, 5 שעה זה חמישית של שעה, זאת אומרת 12 דקות, וחצי 5, חצי 5 זה החצי של זה, אז אמרנו 5 שעה 12 דקות וחצי של, כן, עוד 6 זה 18 דקות, אבל 18 דקות זמן הליכה של 3/4 מיל. אם אני רוצה עכשיו מיל אחד, אז אני צריך להוסיף עוד רבע שהוא שליש של 3/4. אז אני מוסיף עוד השליש של 18, עוד 6, זה 24 דקות. זאת אומרת, יוצא מדברי אדמו"ר הזקן, שזמן הילוך של מיל אחד, זה 24 דקות. ולאחר מכן כותב אדמו"ר הזקן, כמאמר רז"ל שמשקיעת החמה צאת כוכבים הוא כדי הילוך 4 מילין. הדברים מפורשים, מה שאמרנו, על פי דברי אדמו"ר הזקן בהלכות פסח ודברי אדמו"ר הזקן בהלכות תפילה, אנחנו
רואים אותם פה בצורה מפורשת, במהדורה בתרא של אדמו"ר הזקן, 4 פעמים 24 דקות, 96 דקות. אז מפה יוצא באמת שלשיטת אדמו"ר הזקן, עלות השחר זה 96 דקות לפני הזריחה, ופה אני רוצה להעיר כמה דברים. הרי לכאורה, יש רבנים גדולים שמבינים אחרת באדמו"ר הזקן. יש 5 או 6 שיטות בשאלה הזו, כמה זמן עלות השחר לפני הזריחה לשיטת אדמו"ר הזקן, ואתם תמצאו שיטה של 72 דקות, ככה הרב לוין כותב, של 76 דקות, של 90 דקות, של 96, מה שאני מביא פה, הרב אבישיד, הרב אלשווילי, כך מבינים, הרב קפלן, ויש שיטה של הגרחנאי, הרב סינגאוי גם, 120 דקות. אז יש הרבה שיטות, לכאורה אני הוכחתי הרי שזה 96, אז כל אחד באמת מביא את ההוכחות שלו, מה שאני אומר זה מה שהכי נראה לי בדברי אדמו"ר הזקן, אפשר להתפלפל ולהגיד שמה שאומר אדמו"ר הזקן פה זה לשיטת רבנותם שעליה הוא מדבר, אבל זה לא שיטתו, כן, הרבה דברים. אבל כשאתה באמת מעיין במתינות ועובר על הדברים, נראה לי, חייבים ככה איפשהו להכריע, נראה לי הרבה יותר מה שאני מציע עכשיו, ולכן לשיטת אדמו"ר הזקן, אנחנו נכריע שמדובר ב-96 דקות. עכשיו, 96 דקות אנחנו גם נסביר את זה לאחר מכן, אבל זה לא כל כך פשוט, כי זה לא 96 דקות בכל מקום ובכל זמן. אותם ה-96 דקות אנחנו נצטרך להתאים את זה לכל זמני השנה, אנחנו מדברים פה על ארץ ישראל, בימים השווים. איך אני מתרגם את זה לזמנים אחרים בארץ ישראל, או אפילו לאותם הזמנים, וקל וחומר לשאר הזמנים, ככה שזה עוד תרגיל לכל מקום בעולם, זה עוד עניין שאנחנו נתייחס אליו לאחר מכן. אבל בבסיס, בימים השווים בארץ ישראל, לשיטת אדמו"ר הזקן, יש בין עלות השחר לזריחה 96 דקות. לכאורה, כבר העירו ככה הרבה מחברים, כשמתייחסים לאותו נתון שמובא על ידי כמה פוסקים בודדים, אבל מובא, השיטה הזו היא מופרכת לחלוטין, ואפשר להבין. שוב, כשאתה לומד את הסוגיה בפסחים, זה לא נכנס. יש לך או 120 דקות, או 90 דקות, או 72 דקות. כן? מאיפה ה-96 הזה? זה דבר שמאוד הטריד אותי עד שמצאתי דבר מדהים. קודם כל, יש באמת איזה חוק יעקב שדן בזה, אבל החוק יעקב הוא קצת מסורבל. אבל יש מעדני ים טוב, התוספות ים טוב, חיבר ספר מעדני ים טוב על הרמב"ם, ואומר דבר פשוט פלא. ותראו, אנחנו נרצה פה להוכיח שמה שאמרנו לאדמו"ר הזקן זו שיטת הרמב"ם. הרמב"ם בהלכות קורבן פסח, הוא מדבר על הדרך רחוקה. זאת אומרת, מה הדרך שבן אדם, כשהוא נמצא בזריחה של ערב פסח, המרחק המקסימלי שהוא יכול להימצא, כדי שיוכל עוד לעשות קורבן פסח. זאת אומרת, מעבר למרחק הזה, כבר הוא לא יוכל לעשות קורבן פסח. אומר הרמב"ם בהלכות קורבן פסח, פרק ה' הלכה ט', שדרך רחוקה זה 15 מיל. ואז באמת לכאורה מקשים על שיטת הרמב"ם. איך אתה אומר שזה 15 מיל? הרי 15 מיל זו דעה שהיא דחויה לכאורה. הרי אתם מבינים ש15 מיל, זאת אומרת הדרך רחוקה זה חצי מהזמן, כן, אמרנו זה מהזריחה עד חצות, והזמן מהזריחה עד השקיעה, ראינו ככה בסוגיה, נכון? שלוש שיטות. שיטה של אולה 30 מיל, שיטה שנייה, הבנה ראשונה ברבי יהודה 32 מיל, הבנה שנייה ברבי יהודה 40 מיל, אז לכאורה אם נדחה אולה, אנחנו או ב-32 מיל, או ב-40. אם זה 32 מזריחה עד שקיעה, אז חצי מזה דרך רחוקה מזריחה ועד חצות, זה 16 מיל. ואם אתה הולך לפי ההבנה השנייה ברבי יהודה, אז יש לך חצי מ-40 מיל, 20 מיל. איך אתה מגיע ל-15 מיל שזו דעת אולה שהיא נדחתה באמת להלכה? זו השאלה שהמעדני ים טוב שואל על הרמב"ם בהלכות קורבן פסח. ואז הוא אומר דבר פלא. הוא אומר, לא צריך להבין את הסוגיה בצורה אחרת. הרי כשבאה הגמרא ומביאה את הברייתא, ששם אנחנו רואים שלרבי יהודה יש לנו 4 מיל ולא 5, ו40 מיל, איך שנסביר את ה40 מיל האלה, של מתחילת היום עד סוף היום,
אנחנו לא באים לדחות את כל דברי אולה. אמנם באמת ככה הובנו דברי רבי יהודה. אבל יש דבר אצל אולה שאנחנו דוחים ודבר שאנחנו שומרים. מה שאנחנו דוחים זה מה שהוא רצה להגיד, שמעלות השחר ועד הזריחה, או מהשקיעה ועד צאת הכוכבים, יש מרחק הליכה של 5 מיל, את זה אנחנו דוחים, זה 4 מיל, ככה אמר רבי יהודה. אבל הבשר הפנימי, 30 מיל האלה מהזריחה עד השקיעה, שבעצם חצי מזה זה הדרך הרחוקה, הרי למה שאנחנו נדחה? אנחנו אמרנו שבתחילת הסוגיה, בדיוק אחרי המשנה בא רבי עקיבא, הוא אומר דרך רחוקה, זה ממודיעין, המרחק ממודיעין ועד ירושלים, באו לה, ואומר שממודיעין עד ירושלים, הדברים כן, בדקו את העניין. שוב, היום אפשר להגיד, אפשר לבדוק איפה מודיעין, כן? אנחנו לא מדברים על מודיעין איפה שהיום מודיעין, וגם בתקופת המוראים כנראה שזה לא היה פשוט, כן? אבל באו לה ובוודאות במסורת, הוא אומר שממודיעין עד ירושלים יש מרחק של 15 מיל, העדות הזו אנחנו שומרים את העניין הזה, ולכן כך תופס הרמב"ם וכך תופס אדמו"ר הזקן. אנחנו שומרים את דברי אולה, שמזריחה עד צאת הכוכבים יש לנו 30 מיל, אבל במקום שיהיה 5 ו5, 5 מיל לפני מעלות השחר עד הזריחה, ו5 מיל לאחר מכן משקיעה ועד צאת הכוכבים, אנחנו ניקח 4. ולכן מתווספת שיטה רביעית, היה לנו שיטה של 5, 35, שיטה של 4, 32, 4, שיטה שלישית של 4, 44. יש לנו עכשיו שיטה של 4, 34, וה-4, 34 הזה הוא נותן בדיוק 96, כי אתה 30, אז נחזור לעניין, כן, מרחק הליכה של 30 מיל, זה 12 שעות, ולכן מיל זה 0.4 שעה, היינו 24 דקות, אבל לאחר שמעמוד השחר ועד הזריחה, יש לי מרחק של 4 מיל, 24 דקות כפול 4, 96 דקות, כך החוק יעקב מבין שזו דעת הרמב"ם, כך המדעני ים טוב מבין שזו דעת הרמב"ם, וכך הוכחנו גם הלכות תפילה ופסח, וגם מסידר הכנסת שבת לאדמו"ר הזקן, שזו דעת אדמו"ר הזקן. נכון, אתה צודק, באמת יש מגן אברהם בשני מקומות, גם בסימן פ"ט וגם בסימן רס"ז, שהמגן אברהם אומר ככה, הוא מדבר על פלג המנחה, והוא אומר דברים שצריך לתרגם, אבל כשאתה מתרגם אותם, אתה רואה זו גם שיטת המגן אברהם. גם מגן אברהם, באמת, תודה הרב אליהו, גם מגן אברהם אומר שמעלות השחר ועד הזריחה, יש לנו מרחק הליכה של 96 דקות. כך שיוצא שזו דת הרמב"ם לשיטת החוק יעקב והמדעני יום טוב, זו שיטת המגן אברהם, וזו שיטת האדמו"ר הזקן, זה מה שרצינו להוכיח. עד כאן באמת שני העניינים הראשונים, הסוגיה בפסחים וההכרעה של האדמו"ר הזקן. אגב, מה לעשות שבהתקשרוס, כשיש איזה יום שלא ישנים עד עלות השחר, מביאים לך רק את הזמן של 72 דקות וה-120, אז זה סתם קוריוז מעניין, 96 דקות זה בדיוק הממוצע בין 72 ל-120. אז אפשר לעשות איזה פינטפולציה, לא שאלה שזה לא לינארי, תחמיר עוד 5 דקות ותגיע למשהו, כן? כי כדי לדעת מה זה ה-96 דקות, אנחנו נראה שזה לא פשוט אם אין לך את הכלים, אבל בינתיים ישנו את הכלי הזה. טוב, אז המסקנה הראשונה זה שלאדמו"ר הזקן, מעלות השחר ועד הזריחה, יש זמן של 96 דקות. הנושא השני שממשיך את מה שאמרנו עכשיו, שמתחיל ככה בעמוד 6, זה אוקיי, אבל פה כל הסוגיה הזו היא מדברת על ארץ ישראל בימים השווים, אבל איך אתה עושה בכל המקומות בעולם ואיך אתה עושה בזמנים אחרים? כן? אתה מדבר ב-96 דקות, הדברים האלה משתנים. מאוד מאוד מעניין שכמעט ואין התייחסות בפוסקים לשאלה הזו, עד כדי כך שהמחצית השקל אומר שלשיטת השולחן ערוך ולשיטת הרמה ולשיטת המגן אברהם ולשיטת הפרים גדים זאת אומרת, לשיטת הפרים גדים הוא לא מתייחס, אבל ככה זה. מדובר בזמנים שווים, זאת אומרת, זה נראה לנו קצת הזוי, מה זמנים שווים, כן? פשט דברי הפוסקים האלה שלא דיברו אפילו לא בשעות זמניות ולא בכלום,
זה שכל השעות האלה, כשדיברו על 72 דקות, זה 72 דקות, כן, הם לא נכנסו, לא למקומות אחרים ולא לזמנים אחרים. טוב, שיטה שנייה, שהיא לכאורה השיטה שאנשים שלא למדו די נאחזים בה, זה שיטת המנחת כהן. מנחת כהן ככה הוא היה תלמיד חכם עצום, הרב אברהם פרמנטיל, שהיה רב של הקהילה הספרדית באמסטרדם, זה היה באמצע המאה ה-17. אז הוא אומר שצריך ללכת לפי שעות זמניות. לכאורה שעות זמניות זה מדבר אלינו, נכון? זה נראה מאוד הגיוני. עכשיו הדבר הזה מבחינה אסטרונומית הוא לא נכון בכלל. ואחת הסיבות שאדמו"ר הזקן חזר בו משיטת המנחת כהן, כנראה שזאת הסיבה, ואני רוצה להוכיח את זה, למה זה לא נכון. הרי אנחנו נוטים לחשוב, הרי ידוע שבקיץ הימים הם הכי ארוכים, כן? ובחורף הם הכי קצרים, ובסתיו ובאביב הם באמצע. אבל אם עכשיו אני אשאל הנשפים בין השמשות, כן? האם זה פרופורציונלי למה שאמרתי עכשיו? אז זה מה שאומר מנחת כהן, כן, בין השמשות בקיץ הוא הכי גדול, ובחורף הוא הכי קצר, ובאביב ובסתיו הוא באמצע, וזה לא נכון, זה לא נכון. כי הרי מה שקורה, ושוב באמת, זה שוב דבר בפני עצמו שאפשר בחצי שעה להראות, אבל אני אגיד לכם ככה בכמה מילים, כן? זה עניין באמת פיזיקלי פשוט, אבל הרי מה שאנחנו רוצים תמיד, כשאנחנו רוצים להשוות מקום עם מקום אחר, או זמן עם זמן אחר, זה להגיע לאותה בהירות. זאת אומרת, כשאתה מגיע לאותו סוג בהירות בשמיים, על זה אתה מדבר. והיינו, כשהשמש ככה באופק ככה יורדת, אז בזווית מסוימת, כן, שהתרחקה מתחת לאופק, אז יש לך שמיים מסוימים שאתה רואה X כוכבים, זווית אחרת יותר כוכבים וכן הלאה, כן? עכשיו, אם אתה מדבר על הקיץ, כן, אני מדבר עכשיו איפה שאנחנו נמצאים, אז השמש היא שוקעת באלכסון מאוד מאוד מודגש, ואם אני מבין שבקירוב טוב השמש מסתובבת במהירות יחסית גבוהה, אז כשהיא תרד מפה עד פה, כן, זווית מסוימת, כן, באלכסון, אז ודאי שזה ייקח הרבה זמן. בחורף היא גם יורדת באלכסון, פחות אלכסונית, אז זה לוקח פחות זמן. אבל באביב ובסתיו היא יורדת כמעט דוך. ולכן בין השמשות הנשפים באביב ובסתיו הם הכי קצרים, ובחורף בין השמשות הוא הרבה יותר ארוך מאשר באביב ובסתיו. ולכן זה לא נכון ללכת לפי שעות זמניות, כן? אם זה היה פרופורציונלי זה נכון. אנשים בטוחים שבחורף הנשפים הם קצרים, זה לא נכון. בחורף הנשפים הם הרבה יותר ארוכים. כדי להמחיש את זה אני הכנתי פה איזה גרף, תקחו את החוברת ככה בעמוד 7. יש פה איזה גרף, אז מה אנחנו רואים? ככה בציר האופקי, זה פשוט הזמן מתחילת ינואר עד סוף דצמבר. בציר האנכי יש לנו את אורך הנשפים. עכשיו, אתם רואים שיש כמה עקומות, כן? העקומות ככה מלמטה למעלה, זה לפי קו הרוחב, ככה מיקום יחסית לקו המשווה. אז נעזוב את העקומות ככה למעלה שהם הצפון הרחוק או הדרום הרחוק, אבל אם אתם מסתכלים ככה, ניקח למשל את העקומה החמישית, אבל המגמה של כל העקומות היא אותה מגמה. ניקח את החמישית, כן? החמישית היא בקו רוחב של משהו כמו איזה 60 מעלות מקו המשווה. אז אם אתם מסתכלים על העקומה, אז אתם רואים דבר כזה. באורך הנשפים, ככה, אנחנו מתחילים בינואר, מינואר עד אמצע מרץ, אתם רואים שהעקומה היא יורדת, זאת אומרת שזמן הנשפים, אורך הנשפים, מינואר ועד אמצע מרץ, הוא הולך ופוחת. באמצע מרץ אנחנו מגיעים לאיזה מינימום, ואז זה עולה עד סוף יוני, בסוף יוני באמת זה עולה מאוד. מסוף יוני, אורך הנשפים, שוב, יורד כל הזמן עד בערך סוף ספטמבר, תחילת אוקטובר, ואז מתחילת אוקטובר זה עולה, ופה זה הדבר החשוב, זה עולה, אם אתם רואים, עד אמצע דצמבר.
כן? ושוב, באמצע דצמבר אנחנו שוב מגיעים לאיזה מקסימום. אמנם לא כמו שבסוף יוני, אבל מקסימום יחסי. אז מה שאנחנו לומדים מהגרף הזה, זה שאורך הנשפים בחורף הוא יותר ארוך בהרבה בכמה מקומות, מאשר באמצע מרץ או באוקטובר. זאת אומרת, בסתיו ובאביב אורך הנשפים הוא המינימלי בשנה, כן? הכי ארוך, זאת אומרת סוף יוני זה בקיץ. לאחר מכן זה בחורף, ואורכי הנשפים הקצרים ביותר זה פשוט בסתיו ובאביב, כן? זה מה שרצינו להוכיח. ולכן שיטת מנחת כהן היא ודאי שיטה לא נכונה, זאת אומרת אתה לא יכול ללכת. עכשיו זה מאוד מעניין, יש ככה בהוצאות הישנות של שולחן ערוך האדמו"ר הזקן בסוף סימן רס"א, אז יש איזה מהדורה ראשונה של הסדר הכנסת שבת, אבל אפשר לדייק שזה לפני שחזר בו האדמו"ר הזקן ופוסק רבנו תם, אבל שם הוא מדבר על מה שאני מדבר עכשיו, והוא מעתיק את הדברים של מנחת כהן, ומדברי האדמו"ר הזקן פה, הנשפים בחורף הם הכי קצרים, והנשפים בקיץ הם הכי ארוכים. האדמו"ר הזקן חזר בו מהשיטה הזאת, כן? הדבר הזה הוא אפילו לא מודפס יותר בשולחן ערוך, הוא מודפס בהוצאות החדשות כבר בסוף, אבל בסדר הכנסת שבת, האדמו"ר הזקן חזר בו מזה לחלוטין. אז השיטה השנייה היא נדחית לחלוטין. ומה השיטה השלישית? הזווית הזאת היא נכונה רק לפועל הנשף שבין השקיעה לצד הכוכבים, לא בין העלות השחר הזה. לא, זה אותו דבר. בדיוק, הזווית. כן, בוודאי. כן, זה פשוט סימטרי, זה בדיוק אותו דבר. הזווית של השמש גם כן כן, זה סימטרי לחלוטין. זה בדיוק אותו עניין. בסדר הכנסת שבת, שאנחנו עוד נדבר עליו, כי זה כמעט כל מה שאני אומר פה זה באמת משם, כבר ראינו נקודה אחת משם, כן? העניין של ה-96 דקות זה במשם. עכשיו, האדמו"ר הזקן, הוא אומר שאת המקומות צריך, את כל החישובים צריך לעשות לפי ספר העלים של רבי שלמה דלימינגו, האיש קנדיה. עכשיו מי זה היה? ככה זה היה תלמיד חכם, ככה אסטרונום. אגב הוא היה לפני מנחת כהן, כן? הוא היה במאה ה-16, הוא היה תלמיד חכם שהיה בקרטים, הוא היה גם פילוסוף וגם אסטרונום, והוא הראשון מבין כל חכמי ישראל שהשתמש, אז פה סליחה שאני קצת אפחיד ככה עם המילה, אבל בטריגונומטריה כדורית, כדי לחשב את זמני השקיעה והזריחה, ואני מסביר. הרי אם באמת כשאני מדבר על 72 דקות או 90 או 96 או 120, אני ודאי לא יכול לדבר על שעות שהן שלמות, ואני ודאי לא יכול לדבר על שעות זמניות כמו שהוכחנו עכשיו. אז מה כן? אז בעצם התרגיל הוא כזה, כל מה שאנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על זמן הילוך 3/4 מיל לגבי בין השמשות של רבי יהודה, כשאנחנו מדברים על זמן הילוך 4 מיל, זמן הילוך 5 מיל וכל הדברים האלה וכל ה-30 כן, כל הדברים האלה זה בארץ ישראל בימים השווים, כי הרי בזה מדובר שם בסוגיה, וגם בסוגיה בשבת שמדברת על 3/4 מיל, לאחר שכל הראשונים הם משווים בין שתי הסוגיות, זה מדובר, זה המדד, זה בימים אוקיי. עכשיו, כשאני מגיע למסקנה מהסוגיה בפסחים, שבימים השווים בארץ ישראל, 96 דקות לפני הזריחה, זה עמוד השחר, כן? מה אני עושה עם ה-96 דקות האלה? אני לא יכול להעתיק אותם במקום אחר, אני לא יכול להקראת אותם גם כשעות זמניות, כפי שאמרנו, נכון? אז מה שאני צריך, זה תרגיל שאתם ואני לא יכולים לעשות, אבל ברוך השם, יש נוסחאות בטריגונומטריה כדורית, אני צריך לעשות דבר כזה. לחשב 96 דקות לפני הזריחה, בימים השווים, לפי כל הנטיות של השמש. איפה נמצאת השמש? תחת האופק. ואם אני מגיע למסקנה שהיא נמצאת ב-16 מעלות, פסיק משהו, תחת האופק, אז אני אומר, זה המדד. עכשיו אני שוכח לגמרי מכל הזמנים, אין יותר זמנים, אין יותר 72 דקות ו-18 דקות וכל הדברים האלה, זה הכל זוויות. אני הולך על הזווית הזאת, וזה דבר אוניברסלי, ואני יכול ללכת כל השנה ובכל כדור הארץ, כשעל שמש היא 16.1 מעלות נגיד, מתחת לאופק, על זה אני מדבר, זה עמוד השחר.
רק ששוב, אנחנו ציפה תקועים, כי אין לנו את הנוסחאות, כן? כל אלה שאגב, אחרי שהאדמו"ר הזקן יפנה לשם, כל הפוסקים יפנו לשם, והיום אין פוסק יותר שפוסק כמו השולחן ערוך, או כמו המחצית השקל, כן? הגר"א אגב, הוא גם הלך לפי השיטה הזו, כן? אז אפשר תמיד להתווכח ככה מי הראשון שיכניס את זה, אבל הספרים האלה של הוא גם נקרא, הוא היה גם רופא, אותו אסטרונום, תלמיד חכם ככה, הישר מקנדיהו ככה הוא נקרא, כן? יוסף שלמה רופא, כן? זה הישר. כולם מביאים אותו, זה ספרים באמת, אני הדפסתי לפני שנתיים אולי, את הספרים האלה זה ספרים שבאמת נותנים כאב ראש, גם למי שלמד מתמטיקה, אבל בסופו של דבר, ככה, היום הרי יש תוכנות וגם האסטרונומים וכולם הולכים לפי זה, זאת אומרת כשהם רוצים לדבר על בהירות של שמיים, אז ברור לכולם שזאת השיטה, ככה כל הלוחות פועלים היום, ולכן זה שוב קצת מקשה כשאנשים אומרים, טוב מתי יצאת הכוכבים, מאיפה אני יודע מתי יצאת הכוכבים, אין לי פה את הכלי הזה, אז אנחנו קצת משחקים, אתה אומר רק שנייה, טוב, אוקיי, זה קצת יותר מ-24 דקות, קצת פחות מ-24 דקות, אבל יותר מזה, כל עוד ואין לך את התוכנה, עכשיו, כל הלוחות שיש לנו, זה מבוסס על תוכנות, אם תשאלו למה יש כל כך הרבה הבדלים, אנחנו גם לזה נגיע ככה מלוח ללוח, אבל זה העניין. אז המסקנה השנייה שלנו, זה שאם באמת עלות השחר זה 96 דקות לפני הזריחה, אנחנו עוד מוסיפים איזה מסקנה, שרק שנייה, כשאנחנו מדברים עכשיו על זמנים, כל הזמנים שאנחנו מדברים עליהם בכל הסוגיה הזו, זה לא זמנים, זה זוויות, כן? אז צריך להבין שהיו זמנים בארץ ישראל, בקו רוחב, לטיטוד, של ירושלים, ובימים השווים של סתיו ואביב. ואז לראות ככה מה הייתה הזווית, ולחפש את הזווית הזו עכשיו בשאר המקומות ובשאר הזמנים. עד כאן מסקנה שנייה עבורנו, ונראה עוד הרבה הפתעות ככה. הסוגיה הבאה, אבל הכל מתקשר באמת, זה המחלוקת בין הגאונים לבין רבנו תם, ונראה גם בזה ככה דבר ככה מעניין של האדמו"ר הזקן, מעניין מאוד. הרי לכאורה יכולתם להגיד, רק שנייה, מה זה הסוגיה הזו, יותר בכוונה ככה, יותר התרכזתי על עמוד השחר, כן? אבל יש לנו עמוד השחר, 96 דקות לאחר מכן יש לנו את הזריחה, מזריחה לשקיעה בימים השווים יש לנו 12 שעות, ואחרי זה 96 דקות יש לנו צאת הכוכבים. רק שנייה, מאיפה ראינו דבר כזה? ש96 דקות אחרי השקיעה יש לנו צאת הכוכבים. כן, מה זה הדבר הזה? זה ממש לא הגיוני, כן? אז את השאלה הזו שואל רבנו תם בספר ישר, וזה מובא בתוספות במסכת שבת. במסכת שבת, יש לנו סוגיה שנייה, אז נשכח לרגע מהסוגיה ככה בפסחים. יש סוגיה במסכת שבת, מתי זה בין השמשות, כמה זמן יש מהשקיעה עד צאת הכוכבים. יש שם 3 דעות. דעת רבי יהודה שאמר לנו פה 4 מיל. רבי יהודה אומר, זמן הילוך 3/4 מיל. רבי נחמיה, זמן הילוך 0.5 מיל. רבי יוסי, כהרף העין. כהרף העין, אני אגיד את שיטת, יש הרבה שיטת, האדמו"ר הזקן, בסידור, מבוסס על הסמ"ג, זה משהו שמתווסף על מה שאמר רבי יהודה, זה אחרי רבי יהודה, וזה 2 דקות. הרף העין הזה זה לא כזה מעט, זה 2 דקות שאנחנו מוסיפים על רבי יהודה, ולחומרה עליו שהעיקר זה כרבי יהודה, אבל לחומרה אנחנו חייבים ללכת לפי שיטת רבי יוסי, ויותר מזה, אפשר להוכיח, יש גם מכתב של הרבי ככה על העניין, באיזה ספר ככה משהו נפלא, העניין של 3 כוכבים הבינונים שאנחנו צריכים ככה לחכות להם, וצריך להיות ממוקד בבינונים, אז אנחנו הולכים על קטנים וכל מיני, כן? זה לשתות רבי יוסי. זאת אומרת, עבורנו צאת הכוכבים, כן, זה לא 18 דקות, זה לא זמן הילוך 3/4 מיל אחרי השקיעה, זה 3/4 מיל זה רבי יהודה, ועוד אנחנו מוסיפים את רבי יוסי. טוב, אז שואל תוספות ככה בשם רבנו תם בספר ישר, במסכת שבת, וזה דף ל"ד, אומר רק שנייה, מה אתה אומר לי שבין השמשות
משקיעה צאת הכוכבים זה זמן הילוך 3/4 מיל, הרי בפסחים אתה רבי יהודה אמרת שזה 4 מיל, כן? זה מאוד מאוד מעניין, מאוד מעניין, זה מרתק, באמת אפשר לדבר לעשות שיעור רק על הנקודה הזאת, כי מבחינה היסטורית איך שהדברים נתפסו זה משהו מאוד מעניין, אף אחד לא מדבר אז בתקופת הראשונים על שיטת רבנותם ולא על מחלוקת רבנותם גאונים, יש תירץ רבנותם, רבנותם מתרץ את זה, וכל הראשונים מסכימים עם דברי רבנותם, אף אחד לא מדבר על שיטת הגאונים שלא הייתה ידועה ונראה מתי היא מגיעה באמת לעולם, כן? והרמב"ן והרשב"א והראש וכל הראשונים לא אמרו שיש שתי שיטות, תירץ רבנותם. עכשיו, מה מתרץ רבנותם? אז לפני שאני מתרץ את רבנותם, אני רוצה לתרץ דווקא להסביר את שיטת הגאונים, כי זאת השיטה להלכה, ואנחנו נראה באמת איך היא הגיעה לעולם, אבל מה אנחנו עושים באמת עם הדברים האלה? סוגיה אחת אומרת לך שמהשקיעה עד צאת הכוכבים שלך בזמן הילוך 4 מיל, 96 דקות, שיטה אחת אומרת, אני 3 ימים, זה הזוי, כן? אז השיטה הפשוטה, שיטת הגאונים, זה שלא, לא. אתה לוקח את השקיעה, שוב, מה שאנחנו קוראים שקיעה ובמהר"ם אל-שקר זה ברור, וגם באדמו"ר הזקן, מה שאנחנו קוראים שקיעה, אגב, זה לא מה שהאסטרונומים קוראים שקיעה, האסטרונומים קוראים שקיעה כשהמרכז של השמש מתלכד עם האופק, אנחנו קוראים שקיעה כשנעלמה השמש באופק. אוקיי, זה השקיעה. אז אחרי מה שנקרא שקיעה, זמן הילוך 3/4 מיל, יש לך צאת הכוכבים, זה שיטת הגאונים. אתה מדבר על משקיעה, צאת הכוכבים 4 מיל? לא, זה משהו אחר. זה זמן צאת כל הכוכבים. כן? זה משהו אסטרונומי מעניין, אתה רואה, אבל זה לא משהו להלכה. כן? זה מה שיוצא. זאת אומרת, מה שיש שם במסעת פסחים לגבי צאת הכוכבים, זה לא צאת הכוכבים ההלכתי. צאת הכוכבים ההלכתי זה 3 כוכבים שאתה מתחיל לראות אחרי זמן הילוך 3/4 מיל אחרי השקיעה. זה שיטת הגאונים, זאת השיטה שלנו להלכה, וזה העניין. שיטת רבנותם, שהשיטה הראשונה שבעולם הראשונים ובעולם ההלכה צפה, כן? בתקופת הראשונים אף אחד לא דיבר על משהו אחר, זה משהו אחר. מהשקיעה במשך, מהשקיעה צאת הכוכבים, צאת הכוכבים ההלכתי, יש באמת 4 מיל. וזה רק אחרי 4 מיל, זה משם 72 דקות ככה של הרב עובדיה וכל זה, כן, כי להם זה 4 כפול 18, כן? אז מהשקיעה עד צאת הכוכבים יש לך זמן הילוך 4 מיל. מה זה 3/4 מיל? אז הם אומרים כש3 מיל ורבע אחרי השקיעה, זה מה שנקרא סוף השקיעה. הם רואים את השקיעה כדבר שמתחיל באמת בתחילת השקיעה, מה שאנחנו קוראים שקיעה, כן? במשך 3.25 מיל זה תהליך השקיעה, והדבר הזה זה יום לחלוטין. אם אתה רוצה לעשות תוספת שבת, תיקח משם מה שאתה רוצה. אבל אם אתה רוצה במשך כל הזמן הזה, שזה שעה ויותר, אחרי השקיעה לעשות מלאכות, יש כאלה שלוקחים את זה באמת להלכה, וכך נפסק בשולחן ערוך, וכך פוסק אדמו"ר הזקן, גם להלכה, בסימן בשולחן ערוך שלו, כן? כל זה יום. אם תחזק קצת תוספת שבת צריך, אוקיי, תיקח דקה, 2, מה שאתה רוצה משם. כן, הכל. 3/4 מיל לפני הסוף של 4 מיל, פה זה כבר מה שנקרא בין השמשות. זאת שיטת רבנותם. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי כפי שכשאמרנו, אז זאת הייתה השיטה, ולא דיברו בכלל עד תקופת האחרונים על שיטת רבנותם, זה תירץ רבנותם, כן, וזה העניין. עכשיו, יש קושיות גם על שיטת רבנותם, וגם על שיטת הגאונים. שיטת רבנותם, אחת הקושיות, זה שרק שנייה, אבל כתוב בגמרא שבסוף 3/4 מיל, בגמרא בשבת, לשיטת רבי יוסף, יש 3 כוכבים. הרי, אבל אם 3/4 מיל שלך אתה מתחיל אותם כל כך מאוחר, בעצם הם נגמרים 4 מיל אחרי השקיעה, אין לך 3 כוכבים, יש לך כל השמים מלא כוכבים, כן? אז בשלטי גיבורים של מרדכי הוא מביא שרבי יהודה החסיד תירץ את זה, שה3 כוכבים לשיטת רבנותם אתה צריך לחפש אותם איפה ששקע החמה, לא 3 כוכבים בשמיים, כן, במזרח שדי מהר יש, אלא במערב, איפה ששקע החמה, שם לך לחפש 3 כוכבים, ולמען האמת אתה רואה שם 3 כוכבים בינונים רק שכל השמיים מלא כוכבים,
כן, אנחנו מבינים שכן באופק, כן, זה התירוץ לרבנו תם. אבל יש גם כמה קושיות על הגאונים, אני אגיד שתי קושיות, ולמה שתי קושיות? כי שתי הקושיות האלה אנחנו גם נתרץ על פי אדמו"ר הזקן בצורה מפליאה. ויש דברים שאנחנו נראה עכשיו, שעד היום לא, כמעט ולא נאמרו, שלא נאמרו, או שלא נאמרו ולא הוסברו. אחת הקושיות ככה על שיטת הגאונים, זה שבאמת אחרי זמן, ניקח עכשיו את השקיעה, מה שאנחנו קוראים שקיעה, אחרי זמן נילוך של 3/4 מיל, מה שתגיד שזה המיל, גם לפי אדמו"ר הזקן שזה קצת יותר, 18 דקות, אין לך 3 כוכבים מילונים. זה, המנחת כהן מביא את הקושיה הזו באמת כקושיה. המנחת כהן הוא היה אחד החסידים של רבנו תם, כן? הוא כבר היה האחרון, וכבר התחילו לדבר ככה על שיטת הגאונים. אבל כל הספר זה מבוסס ככה על שיטת רבנו תם, ושיטת הגאונים היא לא הגיונית, תן לך באמת 3 כוכבים, 3/4 מיל אחרי השקיעה, כן? אבל יש קושיה אחרת באמת על שיטת הגאונים, זה שמי שלומד ככה מהמסכת מגילה, אז במסכת מגילה אתה רואה, כן, אם אנחנו נשאל ככה, מתי מתחיל היום? בעמוד השחר או בזריחה? אז אנשים חושבים שטוב, זהו מחלוקת מגן אברהם ואדמו"ר הזקן, אבל לא, זה לא מדויק. הרי המשנה אומרת שכל מצוות היום אפשר לקיים אותן מעמוד השחר. לאחר שאנחנו לא בקיאים, אנחנו מקיימים אותן מהנץ. אבל בדיעבד, אם קיימת אחת ממצוות היום, כן, אתה כתב השופר אחרי עמוד השחר לפני הנץ, אז אתה ידי חובה, כן, כל מנייני הפועלים וכל הדברים האלה, זה לא סתם מבוסס, מה, הם יכולים להמציא שלפני זמן קריאת שמע אפשר לקרוא קריאת שמע. מעיקר הדין באמת מעמוד השחר זה היום. היום מתחיל מעמוד השחר, וזה, מי שלמד ברכות, אז זה נלמד מפסוקים ככה בנחמיה, ואנחנו עושים המלאכה מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, ולאחר מכן יש פסוק, והיה לנו את היום מלאכה ואת הלילה משמר, אז היום היו עובדים, והיו עובדים, כתוב מעלות השחר לצאת הכוכבים, אז אתה רואה שהיום באמת הוא מתחיל מעלות השחר. אז היום באמת זה מוחלט, היום ההלכתי מתחיל מעלות השחר. אז יוצא דבר מאוד מוזר, יוצא לשיטת רבנו תם, זה מצוין, זה מאוד סימטרי. אתה מתחיל בעלות השחר, שזה 4 מיל לפני הזריחה, ואתה גומר בצאת הכוכבים, 4 מיל אחרי 4 או 5, כל אחד לפי לשתו, אחרי השקיעה. ולשיטת הגאונים יש לך יום כזה מאוד מוזר, שמתחיל 4 מיל לפני הזריחה ונגמר 3/4 מיל, או, כן, או טיפה יותר, ככה אחרי השקיעה זה יום מוזר, עד כדי כך שהבן איש חי, הוא לוקח את הדברים האלה ואפילו את חצות, הוא מזיז, הוא לא סימטרי, חצות על בן ישראל זה לא בין הזריחה לשקיעה, יש כמה פוסקים כאלה, בגלל הקושיה הזו, כן? אז נגיד שזה הקושיה השנייה, ככה שאנחנו גם ננסה ליישב ככה על שיטת הגאונים. מבחינה היסטורית, איך באמת נדחתה שיטת הגאונים, אז זה משהו מאוד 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 מעניין. וגם זה, שוב, מה שאני מנסה לעשות, זה, הרי יש הרבה דברים וספרים, אבל דברים שכל כך רחוקים מאדמו"ר הזקן שנכתבו, שאנחנו פה לא מתייחסים. מה שאני אומר זה דברים שבאמת קשורים לאדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן באותה איגרת ככה שם בסידור תורה אור, הוא מדבר על מהר"ם על שקר. כן? והוא מביא את מהר"ם על שקר, מהר"ם על שקר הוא היה יהודי ככה שנולד בספרד 26 שנים לפני גירוש ספרד. מבחינה היסטורית זה מאוד מעניין, הוא היה חברותה של עין יעקב ככה, רבי יעקב אבן חביב ככה בספרד, אחרי זה הוא היה בתוניסיה, זה מאוד מעניין כי ככה אתה זוכר קצת היסטוריה. בתוניסיה הוא היה בבית דין עם רבי אברהם זקוט שכתב את ספר יוחסין, ולאחר מכן הוא היה במצרים, הוא היה בבית דין של הרדב"ז. אז לפחות למדנו מפה שמהר"ם שקר ועין יעקב והרדב"ז וספר יוחסין הם היו באותה תקופה, כן? מבחינה היסטורית זה מה שלמדנו. תכלס, אז מהר"ם שקר הוא הראשון שעשה איזה מלחמה ואמר שבכלל שיטת רבנו תם זה לא נכון, והוא מביא פתאום את הגאונים, רב שרירא הגאון ורב הגאון ורבנו חננאל, והוא מדייק מהם דברים שאנשים לא דייקו. עכשיו, איך ייתכן באמת? איך ייתכן שאף אחד לא שם לב לזה? אז פה זה סתם אני אציע איזה משהו, אבל זה דבר מאוד מעניין. גם אדמו"ר הזקן באותה איגרת שדיברתי עליה, כשהוא כתב, ומה שאני אגיד, הרב לוין כותב אחרת, אבל באמת אני לא מסכים בכלל,
וראיתי לי חבר ככה ביגדיל תורה ניו יורק, אחד ששומע כמוני, אבל זה לא משנה כל כך. אותה איגרת שברש סמך א', זה לפני שהאדמו"ר הזקן חזר בו מלפסוק כרבנו תם. עכשיו, יש סוגיה במסכת שבת, ששם רבה אומר לשמשו, אתם שאתם לא בקיאים במתי זה בדיוק השקיעה וצאת הכוכבים, תדליקו את הנרות כשאתם עוד רואים את האור על התקלים, כן, בראשי התקלים. עכשיו, לאחר שמדובר בגמרא, אי אפשר להגיד שזה שיטת רבנו תם ושיטת הגאונים. זאת אומרת, כן, גם רבנו תם יש לו את הגמרא הזאת, כן? ולכן, ברוב הקהילות באירופה שהלכו לפי שיטת רבנו תם, הם לא הקילו כרבנו תם, כי הם באמת לא היו כל כך בקים בכוכבים, ורוב הקהילות החמירו בכניסת שבת, לפי מה שכתוב שם באותה גמרא, שאוקיי, כשאתה עוד רואה את השמש בראשי תקלים, כבר תקבל שבת. זה לא נכון בכל הקהילות, כן? יש קהילות כמו סטמר וכמה קהילות ככה באירופה, שפסקו, וכן, גם הרבה, גם אחרי השואה, וכרבנותם גם לכולם. אבל אחת הסיבות ההיסטוריות אולי, שהדבר הזה הוא לא עשה כל כך הרבה רעש, זה שגם מי שפסק כרבנותם בגלל הסוגיה הזו, אז יצא שהוא החמיר גם כשיטת הגאונים בכניסת שבת, ולכן זה לא היה כזה, כן, קריטי. אבל מה שיהיה, אני סוגר את הסוגריים, המהר"ם אל-שקר הוא דוחה לחלוטין את שיטת הרבנותם, והרדב"ז, הם ישבו ביחד ככה, הוא חלק עליו ככה בתשובות שלו, אוקיי, זה שלב ראשון. השח לאחר מכן, הוא גם בהלכות מילה מביא את מהר"ם אל-שקר, לאחר מכן באמת עוברים עוד, כן, יש את הגינת ורדים ורבי יעקב רג'י שגם נחלקו, והגינת ורדים הוא כשיטתנו, ואז מגיע באמת אדמו"ר הזקן, ומובא, אני חיפשתי ככה פשוט בר אינן, בכל מקום שכתוב אדמו"ר הזקן או בעל התניא או התניא או שולחן ערוך רב ושקיעה, וחרשתי את המקורות, ויש הרבה שוטים, המנחת אלעזר זה באמת זועק, כי אני שמעתי שזה שאנחנו נוהגים באמת באירופה, ולאחר מכן זה חדר, כשיטת הגאונים, זה בזכות הגר"א והאדמו"ר הזקן שכך פסקו, וראיתי שזה באמת ככה. הרבה שוטים, כמו המנחת אלעזר, אומר, טוב, לכאורה, כן, זה כרבנו תם, אבל כאילו מה לעשות, הרי האדמו"ר הזקן, התניא, הוא פסק כגאונים, אז מאוד מאוד מעניין היסטורית להבין, שהשיטה של הגאונים, על אף שזה התחיל במהר"ם אל-שקר, אבל בכל זאת היה את הרדב"ז הוא היה ככה גדול תורה, היה את השאר בהלכות מילה, אבל לא יותר מדי ככה דנו בזה, לאחר מכן הגינת ורדים ורבי יעקב רג'י, ובאירופה לפחות, המהפך נעשה ככה על ידי, אחרי השואה לפחות, כולם קיבלו את השיטה הזו, כי גם המשנה ברורה פסק כמו הגר"א, כן, שפוסקים כגאונים, ולכן זה מה שהתקבל בסופו של דבר. מסקנה השלישית, שאנחנו פוסקים כגאונים, אוקיי, אין בזה כל כך חידוש. אבל למה באמת נכנסתי לסוגיה הזו? כי בעצם הסוגיה הזו היסטורית ומאוד מעניינת, אבל פה אנחנו רוצים טיפה קנאות ככה בעניין אדמו"ר הזקן. אז עכשיו אני באמת רוצה לדבר על הדבר העיקרי, ועל 4 דקות של אדמו"ר הזקן, ולהציע משהו שונה לחלוטין מכל מה שאנחנו יודעים, ומשהו קצת מהפכני, ולאחר מכן משהו שאפשר להתעלף ממנו בעמוד 13, אבל סליחה טיפה לאריכות, אבל זה דברים כל כך חשובים, שאני חושב שאם הדברים האלה באמת ירדרו ברבני חב"ד, אז יכתבו שוב את הסוגיה הזאת. סליחה, אני קצת מתיימר ככה, אבל תראו, מה זה 4 דקות של אדמו"ר הזקן? 4 דקות של אדמו"ר הזקן, איך שהם תורגמו היום, זה פשוט המצאה שאין לה שום מקום, ובאמת אף אחד לא יסביר לכם מאיפה זה נובע, לא מבחינה אסטרונומית, לא מבחינת הפוסקים, המצאה שאין לה שחר לכאורה, ואני רוצה להציע ככה מאיפה זה נובע, וזה פשוט משהו מדהים, שגם מבחינה מדעית ככה נופל פיקס. 4 דקות שיותר לפני
שכשאתה מתקשר לאיזה רב, ואתה אומר, הרב, אשתי עשתה הפסק טהרה, דקה, 2 דקות אחרי השקיעה, כן, אני גר בירושלים, הוא אומר לך, דקה 2 דקות, אוקיי, בסדר, כן, אז הוא מכשיל אותך באיסור כרת, זה מה שאני רוצה להגיד, ולמה באמת הוא אומר לך, בסדר, כי הוא אומר, לא, יש לה 4 דקות של האדמו"ר הזקן, וכשאתה שואל אחרי זה את הרבנים, רק שנייה, למדת את הסוגיה? לא, למה? כי ככה אומר העולם, שיש לנו 4 דקות של האדמו"ר הזקן, אז יש המצאה שנקראת 4 דקות של האדמו"ר הזקן, שאני טיפה רוצה, כן, להוריד אותה מהעניין ולהבין מאיפה הם נולדו ומה עניינם, ואני חושב שהם לא הובנו בכלל. אגב, אני לא הראשון שאומר את זה, כן, יש את הרב קפלן והבן שלו, ויש כמה מאמרים האלה משום מה, לא יודע, לפעמים יש אנשים שאומרים דברי אמת ולא נשמעים, אז יש גם... איזה קפלן? מצוות? מצוות, כן. ופה אני רוצה טיפה ככה לדבר על היסטוריה של שיטת האדמו"ר הזקן לגבי רבנו תם. האדמו"ר הזקן, כמו שאמרנו, בסימן רס"א ממש מפורש בסעיפי ה', כן? אתה לומד ככה הלכות שבת, הוא פוסק רבנו תם, גם לכולם, כן? זאת השיטה, כמו שולחן ערוך אגב, כן? גם שולחן ערוך פוסק רבנו תם. בסעיף ו' הוא כותב, הרי מי שלא בקיא, כן, מה שאמרנו, אותה סוגיה של בראשי התקלים, כן, ולאחר מכן יש לו איזה הערה פה, שעכשיו לא הודפסה בפנים, אבל בסוף כך ב' ככה זה מובא, שלכאורה זה גם כשיטת רבנו תם. לאחר מכן הוא כתב מהדורה הראשונה של סדר הכנסת שבת, ששם הוא כותב בפירוש, שבין השמשות מתחיל בשקיעה, ענף שאפשר להבין את זה, גם זה לא מפורש, הוא לא אומר אני חוזר ממה שפסקתי כרבנו תם, אבל לאחר ששם הוא אומר שוואו, מאוד מאוד צריך להיזהר. אגב, הדיבורי המתחיל ככה מעניינים, הדיבור המתחיל שם של האיגרת הזו זה להודיע ולהזהיר. בשלושת המכתבים האדמו"ר הזקן רוצה שאנחנו נדליק נרות כל עוד ויש עוד שמש בראשי האילנות. באיגרת הראשונה להודיע ולהזהיר הוא עוד פוסק כרבנו תם, אז זה לא ככה משהו, בכל זאת שלא תבוא לטעות, אבל יש לך מרחב תמרון מאוד גדול, אז הוא לא כזה זועק, כן? במכתב השני להיזהר מאוד, ובלהיזהר מאוד אתה כבר רואה, על אף שהוא לא אומר את זה בפירוש, אבל כשהוא אומר ככה בין השורות, כשאתה מדייק טוב, שמתחיל בין השמשות בשקיעה, אז אתה אומר, פה הוא חזר בו. אבל במה שיש לנו בסידור, מאוד מאוד צריך להיזהר, זה הדיבור המתחיל של האיגרת שם, זה המהדורה השלישית שלה. אז הוא אומר בפירוש, שבאמת גם השולחן ערוך פסק כרבנו תם, והוא בהלכות מילה ככה חזר בו, והלכה לו כרבנו תם, הלכה כמו הגאונים, כמו שהר"ם אמר הרמל שקר, והוא מעריך בעניין, וככה בוודאי, הרי האדמו"ר הזקן הוא פסק כרבנו תם, אז כן, בשולחן ערוך אז הוא צריך באמת, כן, לעשות הרבה רעש. אבל, אמרנו, מה שאני הולך להגיד, לא ראיתי אותו כתוב. כן? אני רוצה לקשר את החזרה של האדמו"ר הזקן פה, שפוסק פה כהגאונים, לקושה של המנחת כהן על שיטת הגאונים. ופה אני טיפה רוצה, באמת צריך טיפה ריכוז, דבר מעניין, ולפני כן אני אגיד ככה מה אומר האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן אומר דבר כזה, הוא אומר, כשאתה רואה את השקיעה, זה השקיעה נראית. אני ממש מסכם בכמה מילים. 4 דקות לאחר מכן זאת השקיעה האמיתית. אתם יודעים? אני רואה את השקיעה, השקיעה הזאת אני נמצא במישור, הוא כותב, ואני רואה שקיעה, זאת השקיעה נראית, זאת לא השקיעה, מה שאתה רואה את השקיעה זה לא השקיעה. זאת השקיעה נראית. תוסיף 4 דקות, יש לך את השקיעה האמיתית. להשקיעה האמיתית תוסיף את 3/4 מיל. שוב, המיל של האדמו"ר הזקן זה 24 דקות, ולכן 18 דקות. ויש לך את הקרבים של רבי יהודה, אבל אתה צריך להחמיר כרבי יוסף, תוסיף עוד 2 דקות. יוצא, שוב אנחנו מדברים על הימים השווים בארץ ישראל וכל זה, כן? אז יוצא שבעצם יש לך 24 דקות, כן? 4 דקות שצריך להבין מאיפה הם באים, לאחר מכן 18 דקות, 22 ו2 דקות של רבי יוסי, 24 דקות, בסדר? אתם איתי? מאיפה נולדו 4 דקות האלה? מה זה 4 דקות האלה מהשקיעה נראית, היום אנחנו אומרים כן, זאת לא השקיעה. שנייה.
זאת המצאה של האדמו"ר הזקן. מהמקור, מאיפה זה בא? עכשיו אני רוצה ככה לעשות איתכם תרגיל. תתארו לעצמכם, אפשר לחלוק על מה שאני הולך להגיד עכשיו, כן? אבל אני מקווה שאני אשכנע אתכם. אותך אני אשכנע, מיכאל. אשכנע אותך בדברים יותר עזויים. תיקחו שני אנשים ככה שנמצאים, אחד נמצא בהר, הר של 700 מטר גובה, והשני הוא נמצא למטה בהר, אבל הם נמצאים ממש אחד ליד השני, זה הר שהוא כמו מסמר, כן? אוקיי. אז זה שנמצא שם בהר קוראים לו ראובן, וזה שנמצא במישור, אני קראתי לו פה ראובן, וזה שנמצא בהר, זה שמעון. עכשיו, אתם מסכימים איתי ששמעון שנמצא בהר, הרי האופק שלו הוא הרבה יותר גדול, ולכן את השקיעה הוא יראה יותר זמן. כמה יותר זמן? אז תראו, זה פשוט מדהים. כי מה שאני הולך להגיד זה דבר שאני חשבתי עליו לפני שנה בערך, ואמרתי לעצמי, וואה, אם באמת הגובה היערים בירושלים, הממוצע זה 700 מטר, לא, זה, כן? אז זה נכון מה שאני מחפש. אני חיפשתי בגוגל מה גובה היערים הממוצע בירושלים, 700 מטר, או 690, כן? עכשיו, כשאתה עולה ב-700 מטר, אז כן, אפשר להוכיח את זה, אתה מוסיף 4 דקות, כן? ובימים מושבים בירושלים, ובימים מושבים אתה מוסיף עוד 4 דקות ככה בארץ ישראל. זאת אומרת שאם באמת אתה, כן? עכשיו, הבן אדם שנמצא למטה הוא רואה שקיעה ב6, והבן אדם שנמצא בהר הוא רואה שקיעה ב6 ו4 דקות. אוקיי. עכשיו נשכח מה4 דקות של האדמו"ר הזקן, וניקח את הבן אדם שלמעלה, כן? אמרנו שב6 ו4 דקות הוא רואה את השקיעה. עכשיו אני לוקח את הסוגיה, מתי זה בימים השווים בארץ ישראל, מתי הוא יראה את הכוכבים. אז אני מוסיף 18 דקות של רבי יהודה, 2 דקות של רבי יוסי, 20 דקות, 6 ו4 דקות, 20 דקות, 6, 24, הוא יראה את הכוכבים. אתה יודע? עכשיו אני שואל אתכם, זה שלמטה, מתי הוא יראה את הכוכבים? הרי הוא ראה את השקיעה 4 דקות לפני כן. הוא ראה את השקיעה ב6, כי הוא יותר נמוך. מתי הוא יראה את הכוכבים לדעתכם? באותו זמן, בדיוק. אז אנשים אומרים, יש 18 דקות, הרי זה אותם כוכבים שהם רואים. יש אולי איזו השפעה קטנה באמת של זה שההוא יש לו את השמש ככה בגב, וזה, ההשפעה של זה היא באמת זניחה, זה ב-95% אני חותם לכם. אבל הם רואים את אותם הכוכבים, הרי הם אחד ליד השני, כן? ולכן פתאום מתעורר איזה משהו מדהים, שכשאתה לומד את הסוגיה בפסחים, ואתה רואה שיש מחלוקת מתי עמוד השחר, אתה אומר, וואי, למה יש מחלוקת עמוד השחר? כי זריחה ושקיעה זה דברים שהם אבסולוטיים. אבל עמוד השחר וצאת הכוכבים, על מה אתה מדבר? אנחנו לא יודעים, אז יש הרבה דעות. ופתאום אתה מבין שזה לא נכון, שגם שקיעה וזריחה זה לא דברים שהם אבסולוטיים. כי כל מה שנאמר, רק שנייה, באיזה גובה זה נאמר? איפה אתה נמצא? ומה יש ליד? כי אגב, אחרי קצת ככה מחשבה, אבל אני אגיד משהו מאוד פשוט. כל מי שחושב שאתה הולך לפי גובה פני הים וכל זה, זה ממש שטויות ומיץ עגבניות. כי זה עניין של הקמומיות של כדור הארץ, כן? אנחנו יכולים לראות ככה, כשאתה למעלה בהר, נגיד 400 קילומטר, כן? זה גם דברים שאפשר לחשב. העניין זה לא כל כך הגובה שלך. העניין זה, אם אתה בגובה ושבמערב יש לך מישור, אז יש לך איזה יתרון שאתה רואה את אבל אם אתה בגובה ואתה באברסט ויש לך גובה ככה על 1,000 קילומטר, זה לא יעזור לך להיות בגובה. כי גם במערב יש גובה, והקמומיות היא בערך אותה הקמומיות, ולכן אין לך. ולכן, פתאום אתה מבין את 4 דקות של האדמו"ר הזקן. הרי כל הסוגיה של דרך רחוקה, איפה הוא מתרחשת בבן אדם שבא ממודיעין לירושלים, הוא בדרך, הוא בגובה. ועל זה כל הסוגיות. וכשהראשונים הם משווים את הסוגיה של שבת עם 3 מיל עם הסוגיה הזו, אז הם מדברים על אותו מקום. ולכן, כשבא רבי יהודה בשבת ואומר לך שזמן הילוך 3 מיל
אחרי השקיעה, אז יש חצות הכוכבים. על מה הוא מדבר? על אותו מקום שכולם מדברים, על ירושלים שבמערב יש מישור. ולכן, אם באמת אתה מחכה, צריך לחכות 20 דקות, כשאתה בירושלים, כדי שתהיה צאת הכוכבים של רבי יוסף. כן? אז כשאתה למטה במישור, אתה צריך להוסיף 4 דקות. לא איזה משהו ככה, אותם 4 דקות, כי מי שבמישור באמת, הרי כל הבסיס, כשנאמרו ה3/4 מיל, אפשר היה גם לקחת כרפרנציאל, כל דבר, אפשר היה לקחת טיפה יותר זמן, ולהגיד אני הולך לפי המישור, אבל חז"ל כשנתנו לך את הזמנים, יחסית לערי ירושלים, שבמערבם יש מישור, ולכן ודאי שזה לא עובד, מה שאומר המנחת כהן זה נכון, הקושיה לגאונים זה נכון, אם אתה הולך במישור זה לא עובד, כי כל הזמנים שניתנו הם ניתנו דווקא למי שנמצא בירושלים, ולכן כשהרב אתה אומר לו הרב אני עשיתי הפסק טהרה ואני נמצא בירושלים והוא מוסיף לך 2 דקות 3 דקות, זה שטויות ומיץ עגבניות, זה פשוט לא יכול להיות, וזה היסוך כרת, כן? וזאת המסקנה הרביעית והחמישית של דבריי, שהוספת 4 דקות לאדמו"ר הזקן זה משהו מאוד מאוד מיוחד, שאתה צריך להבין מתי אתה מביא אותו, אתה יכול להביא אותו רק כשאתה נמצא במישור, ורק כשאתה נמצא במישור, ולמה? כדי להוסיף את התיקון למה שהם נתנו חז"ל יחסית לירושלים, כי שם באמת הם נתנו את כל הדברים. לא, רק בירושלים. לא, בירושלים אין לך את 4 דקות האלה, בירושלים, האדמו"ר הזקן כדי לעשות תיקון לירושלים הוא הוסיף את 4 דקות, אם אתה בירושלים אין 4 דקות. אם אתה בירושלים 20 דקות אחרי השקיעה יש חצות הכוכבים וזהו ונגמר. האדמו"ר הזקן הוא רוצה עכשיו לתת לך במישור באמת מה המדד, אז הוא אומר לך תשמע חז"ל מה שנתנו לך זה בירושלים תוסיף 4 דקות, ולא כמו שמדמיינים שמוסיפים 4 דקות אפילו אם אתה באברסט תוסיפו לך 4 דקות, ובירושלים וזה שטויות ומיץ עגבניות, ואין שום, כל מי שכתב על זה לא הביא שום הוכחה לזה, ואין שום עניין פיזיקלי בדבר הזה, ואין לזה שום אחיזה. באיפה התרבית מכך? זה התרבית, זה אנחנו אחרים. כן, נחלמי. אולי זה עניין להוסיף. זה כבר היה. לחלוטין. טוב, סליחה באמת הרב הגיע, אבל אני הייתי רוצה, כן, פשוט? אוקיי. עכשיו, רגע מעשי, לגבי ערבית, מה העניין? בירושלים. זאת אומרת שאין עניין שזה השקיעה מתחילה בזה, לחלוטין הרב ניצן, אפשר להקל. מה שאני מביא זה יותר כדי שנחמיר, כדי שלא נטעה. בואו, אני רוצה עכשיו לזרוק את הפצצה אטומית, שכל מה שאמרנו עד עכשיו זה כלום לעומת מה שנגיד עכשיו ב5 דקות הקרובות. תראו. פה צריך טיפה פיזיקה, אבל באמת זה כלום. הרי האור הוא מתקדם ככה בצורה ישרה. אלא מה? הרי יש איזה חוק שלמדנו בכיתה י' עם מטל. אז אצל הצרפתים קראנו לזה חוק דקארט. אבל משום מה פה לא כולם צרפתים, קוראים לזה חוק סנל. אז נקרא לזה חוק סנל דקארט. עכשיו מה אומר החוק הזה? החוק הזה הוא אומר שכשיש לי איזה קרן אור שעובר מתווך שקוף לתווך שקוף אחר, אז הוא סוטה קצת. הסטייה הזו, כן, אתה יכול לעשות ניסוי, אתה לוקח כוס מים, לוקח לייזר אדום, הלייזר האדום אתה רואה גם עם כפית, כן, שהיא מתעקמת. הלייזר האדום, כן, כשנכנס למים, הוא נכנס עכשיו לתווך אחר, בתוך המים הוא הולך ישר, בתוך האוויר הוא הולך ישר. אבל כשהוא עובר מתווך לתווך, כן, יש מה שנקרא רפרקציה ככה באנגלית, מה שנקרא השבירה בעברית. עכשיו, הדבר הזה הוא נכון כשהאור השמש, הרי האור השמש הוא ב-150 מיליון קילומטר, מתקדם, הכל ריק, הוא הולך ישר. אז מהרגע שהוא מגיע לאטמוספירה, ואם תשאלו אותי ככה, מה זה בדיוק האטמוספירה? כן, כמה, כן? אז האטמוספירה זה בערך בין 30 קילומטר ל-50,000 קילומטר. כי 99% מהמסע של האטמוספירה הוא ב-30 קילומטר הראשונים, אבל למען האמת יש סטרטוספירה וכל מיני, כן, שזה הולך ונהיה יותר ויותר דליל ולחצים ככה.
עד 50,000 קילומטר אתה עוד מדבר על משהו, אבל מעבר לזה, 50,000 אנחנו מאוד מאוד רחוקים ל-150 מיליון קילומטר, כן? אז מגיע ככה בקו ישר אור השמש, אבל מהרגע שהוא נכנס לאטמוספירה, אז הוא עובר מתווך לתווך, הרי הצפיפות של האוויר היא נהיית יותר ויותר גדולה, ככל שאתה מתקדם, ואז במקום שזה יעשה שבירה ככה של, כן? אז תסתכלו ככה בעמוד 13, עשיתי לכם ככה ציור, אתם רואים פה true position, כן? בצד שמאל, כן? כשהשמש נמצאת למטה, כן? אז אתם רואים ככה את הנקודות, איך האור, הוא לא הולך ישר, אור השמש נכנס לאטמוספירה, כן, אתם רואים ככה אחרי כדור הארץ שכבות של אטמוספירה, ורואים ככה בשמש למטה איך האור ככה הולך ומתקם. עכשיו העין יראה, כן, כל העניין של ההזיות ככה במדבר, כשחושבים שרואים מים וכל הדברים האלה, זה גם מאותה תופעה. הרי העין כשהיא רואה איזה קרן אור, היא רגילה לזה שקרן אור היא הולכת ישר. ולכן כשהעין קולטת את כל הקרניים שבאים מתחת לאופק מהשמש, המגיעים לעין, אתם מבינים למה, כן? כי אתם רואים שעל אף שהשמש תחת האופק, אבל הרי אני נמצא פה על כדור הארץ, וזה מתעקם בגלל השבירה, כן, שבירה אחרי שבירה, וזה מגיע לעין שלי. העין היא תופסת את איך שזה מגיע ככה בסוף, ואז היא לוקחת את המשיק, והיא מדמיינת את השמש מעל האופק, כן? אוקיי, כן, ישר. ובאמת השמש היא מתחת. מה שנקרא שקיעה זה באמת מה שאני רואה, ויותר מזה, גם האסטרונומים מסכימים עם זה. כי האסטרונומים הם לא אכפת להם מהעניין התיאורטי. האסטרונומים הם צריכים לתת גם נתונים ככה למי שנמצא בים והכל. אז יש לנו את אותם אינטרסים. עכשיו, הבעיה היא שעם כל הכלים שיש היום למדע, אז אפשר לתת את המיקום עד כדי אלפית והרבה יותר מדויק מזה שנייה, ככה איפה ומתי תימצא השמש. אבל אם תשאל מתי תהיה השקיעה, כן? הדבר הזה הוא תלוי בטמפרטורה, כי הטמפרטורה היא משפיעה על הלחצים. ואני חיפשתי, היה נתון שהיה חסר לי, כן? ידוע שהדברים הם מאוד משתנים, ושמה שנותנים הלוחות באמת הם נותנים את מה שהעין רואה. כי הלוחות הם מתבססים על זה שהשמש כשהיא באפס פסיק, קצת יותר מחצי מעלה, תחת האופק, כן, למעלה, עדיין אתה רואה את השמש, 34 דקות מה שנקרא של, כן, אז זאת השקיעה. אבל הערך הזה הוא ערך ממוצע, כי אתה לא יכול באמת לדעת מראש מה תהיה הטמפרטורה ומה יהיה פילוג הלחצים. עכשיו, אני חיפשתי איזה נתון שמצאתי, היום אמרתי טוב, אני לא יכול לבוא להרצאה בלי הנתון הזה. חיפשתי באמת ומצאתי משהו הכי מוסמך שיכול להיות מאתר מאוד רציני ככה צרפתי של אסטרונומיה, שמפנה למחקר שב-MIT ככה עשו. אז אני אגיד לכם נתון, פשוט פיגוז. כשאני אגיד את זה להפקה שאני חושב שהוא יתעלף, אז תקשיבו לנתון. כל הזמנים שאנחנו מקבלים בלוחות, הסטייה הממוצעת, כן, בין הזמנים, בין מה שיש מבחינה אמיתית בזריחה ובשקיעה, בגלל התופעה הזאת, ששוב, אני רוצה שהדברים יהיו ברורים, התופעה הזאת כן נלקחת בחשבון, אבל זה התופעה הממוצעת שנלקחת בחשבון, אבל עד כמה יש תזוזה, אז הסטייה הממוצעת מהערכים שיש, זה 100 שניות. 100 שניות זה כמעט 2 דקות, והסטייה המקסימלית זה 5 דקות. הסטייה המקסימלית בכל הזמנים של זריחה ושקיעה, מבחינה מדעית, זה 5 דקות. זאת אומרת שכשאני רואה איזה זמן כלשהו, יכול להיות עד 5 דקות יותר ופחות, בממוצע, בכמה אני מזייף? ב2 דקות. בממוצע, 100 שניות, קצת פחות. כן? בדקה, 40 שניות. כן? ולכן, כל הדברים האלה, ושוב, זה דברים שהרבנים חייבים לקחת בחשבון. בכלל, אני שכחתי לגמרי, אחרי שאתה רואה את זה, את 4 דקות של אדמו"ר הזקן, שמשחקים עם זה. איך אתה יכול לשחק ככה עם אפקט הרעב, בעניין של 5 דקות, אפילו, אתה חייב להחמיר בלפחות 5 דקות. כל מה שיש לך בלוחות הכי טובים,
והנתון הזה הוא נתון באמת מדעי לחלוטין, אחד האתרים הכי מוסמכים באסטרונומיה של צרפת, שמצטט איזה מחקר שנעשה ב-MIT באמת בחודשים האחרונים, כן, זה הדבר הכי... מה יותר משפיע, הקור והחום, כאילו? הקור והחום זה משפיע, הרי ככל שיש יותר חם, זה משפיע על הצפיפות של האוויר. כן, יכול להיות. כן, הנה אחרי. אז מה שמשפיע זה באמת צפיפות האוויר, צפיפות האוויר היא נגרמת מהטמפרטורות, כן? ככל שיותר חם, אז... ואז זה 5 דקות קודם או אחרי 5 דקות? בשני הכיוונים, כן, בשני הכיוונים. שזה חם? יותר מוקדם? יותר מאוחר או יותר מוקדם? זה השאלה. שאלה טובה באמת, אני צריך שוב לראות, אבל כשזה חם זה פחות, הצפיפות היא יותר נמוכה, כן? אני חושב... ואז יש פחות רפקשן. תראה, מה שחשוב זה ההשתנות ככה של הצפיפות, לא כל כך הצפיפות. שוב, זה נתון שאנחנו צריכים לדעת, אני לוקח רק עכשיו 4 דקות ממש לא יותר של אדמו"ר הזקן, כדי להגיד את הנקודה האחרונה שרציתי להגיד. הרי נשארנו, ואיפשהו ככה פתרנו פה אחת הקושיות ככה, הקושה של המנחת כהן על הגאונים, לא ראיתי שמישהו אמר את זה, אבל באמת מה שעשה אדמו"ר הזקן עם 4 דקות, הוא פתר את הקושה העיקרית על הגאונים, שהוא מפיס את 4 דקות, הגאונים, כן, המנחת כהן שאומר, הגאונים זה לא עובד, כן, זה כן עובד, תוסיף 4 דקות, אבל לא בכל מקום, בירושלים אל תוסיף 4 דקות. עכשיו, אני רוצה לסיים בדבר מאוד מאוד מעניין, כאיזה קוריוז. אמרנו שאחת הקושיות ככה על שיטת הגאונים, זה הסימטריה שיש ביום, כן, שהיום מתחיל בעמוד השחר, והוא נגמר ב3/4 מיל ככה, או בשקיעה או בצאת הכוכבים, כן. זה באמת מעניין. אני באמת מקצר ואגיד את העניין, יש ירושלמי שמדבר על זה באמת, הבאתי אותו, והוא אומר, בעצם העניין הוא כזה, לכאורה, היום זה היה אמור להיות לכאורה מזרחה עד שקיעה, אלא מה? מהרגע שבא יוסף הצדיק ואומר, לא יוסף הצדיק אלא באמת התורה, הבוקר אור והאנשים שולחו אימה וחמוריהם, הבוקר אור, בוקר זה חלק מהיום, אנחנו קבענו שהיום הוא מתחיל באור, לא בשמש, ולכן מהפסוק הזה אתה לומד שהיום מתחיל באור והוא נגמר או בשקיעה או בצאת הכוכבים, אבל זה כבר לא משנה הרבה, ככה זה עניין של 20 דקות, כל עוד והאור זה 4 מיל לפני כן. עכשיו, מבחינת זוורה, אני חשבתי על זוורה מסוימת, לאחר מכן מצאתי אותה, אז גם הבאתי. ודבר ככה חמוד, הרי לכאורה, היום, וזה באמת זועק עכשיו בירושלמי, אתה רואה שזה עניין של עבודה, זאת אומרת, התורה היא קוראת יום ליום עבור האדם. עכשיו, האדם הוא ישן. הוא ישן, אנשים זה לא אנשים של היום, ככה כולם בהפתלה. אנשים היו עובדים פעם. אז הוא ישן את 5 שעות שלו, זהו, הוא קם. עכשיו, מתי הוא קם? מתי שהוא יכול, הרי הוא צריך להתפרנס. אז יש קצת אור, הוא ישן, בסדר, יש קצת אור, אז הוא קם. הוא קם ועד שיוצא לדרך, הכל טוב. אבל האור של הערב זה לא סימטרי, האור של הערב אתה כבר עייף, אתה תשוש. ולכן על אף לכאורה זה סימטרי, כמו שקמת בעמוד השחר, הלך לישון בצאת הכוכבים של הרבנו תם, שזה הסימטרי של עמוד השחר. תשמע, אחרי יום עבודה, אז זה ודאי לא נכון, אחרי יום עבודה, עליו שאני יכול לעשות את אותם הדברים, האור שיש לי ב10 דקות לפני צאת הכוכבים של הרבנו תם, זה כמו האור שיש לי 10 דקות אחרי עמוד השחר, כן? אבל בסדר, הבן אדם באמת עייף, יש את העניין של לטחון האור מן החושר גם, האור בבוקר ככה שבא מן החושר, אתה מחשיב אותו, האור שבסוף היום, היום עולר ודועך, ודאי שאין לו חשיבות בעיני האדם, ולכן אתה יכול להבין את הסימטריה הזו, זה מאוד לב. זו עד כאן, אבל יש עוד הרבה מה.